אני פה, יש לנו מים עד הסיום היום, אנחנו צריכים לתת לזה. והוא חזר לאחרי רבע שעה, הוא אמר, שלמה, אל תעשה עוד הפעם. זה היה סכנה, כולם בפחד, וזה לא בסדר. הוא לא מבין מה ההשפעה שהוא עושה על הסביבה שלו. הוא לא מבין שליד יש חייט, הוא רואה רכב, מפחד. הוא לא מבין שיש עובד ושב שמפחד. הוא לא רואה שיש פה נפקמיני ששוטר מגיע וכו'. כשאתם לומדים תוירו, ההשפעה שאתם עושים על הסביבה זה פי 10, כל הדבר הזה. ובאמת, זה תענוג להשקיע בסיפור הזה, זה תענוג לטרוח. כל הרבנים שדיברנו בשמחה נגיע, נכבד מה שצריך. ובאמת, יש לנו זכות. וככל שככה בן הסתור יכול להגיע, והוא הבין, לא יודעי תוירו, בחורי בכל פונייך תל ציון, שווה להשקיע ולהעריך, וזה כבוד לנו שהוא טרח להגיע. המיוחד שלכם, יאיר למשפחות שלכם, ויאיר ליישוב המיוחד הזה בתל ציון, ולקהילה הקדושה הזאת. בעזרת השם תלכו מחיל אל חיל, תעלו, ובדיוק כמו שלהבת שעולה מעליה, תמשיכו לעלות מעלה, כי אין לדבר קצבה בדיוק כמו האור, בדיוק כמו הנר. תמשיכו לעלות, להתקדם, להתרומם, ולהיות תלמידי חיים גדולים בעם ישראל. בעזרת השם, ברכת השם עליכם ועלינו ועל כל עם ישראל. ושוב סליחה שאני נאלץ לרוץ, זאת אחריותו של ראש המועצה, גם באירועים סבוכים, אבל היה לי מאוד חשוב לבוא לפה, ושיהיה לכולם מזל טוב. אנחנו עושים מיד אנחנו עושים בתוך שבעה סיומים אחרי חג השבועס. ויש מאמר חז"ל מאוד ידוע, כולם יודעים אותו, ולמרות זאת אני חושב שצריך להסביר אותו טוב. כתוב בחז"ל שהקדוש ברוך הוא סובב על כל האומות בשביל לתת להם את התורה. שאל את כולם אם הם רוצים לקבל. שאלו את איסוף, אתה רוצה לקבל את התורה? אמר מקסיב לא תרצח. אמר לא תרצח, אני לא תרצח. אחר כך תחיז, אני לא מסוגל. פנה לשמואל, מקסיב אמר לו לא השיגנו. הם רוצים חיי למבוא, והם רוצים לבר שוחס. שנאמר, ראתו אלוהים תרדם לבר שחס את אנשי דונו ודומו, ולא ירצו ימיהם אני תחבוך. ורוצים פניכו, אדוני אלוהי, כשם שעזרתני לציין מסכת בום וצייה, כן תעזרני לעצמם מסכת לספות אחרים ולסיים ללמוד עולם בשביל לעשות ולקיים את כל דבר ישמו תרצמו בעמו. וספוס כל התאמנים המורים מסיימים לחברום ויעמוד לי ולעזרי שלא יסתמו שתרו פי. לסיים עוד מסכתות ולעלות ולהתעלות, כפי שהגמרא מספרת במסכת בעבדה בדף ע"ג עמוד ב', אמר רבא בר חנא, ידידי חזי לי איה קורקרתא דאבא כי יקרא דאגרוניה. הוא אומר, אני ראיתי את אותה הצפרדע שהייתה בגודל של כל אגרוניה. הגמרא שואלת, והקרא דאגרוניה כמה הגודל של העיר אגרוניה? 60 בתי, 60 שכונות אומר רשב"ם. ועתה ושקנצה בלעה, באה צפרדע ובא תנין ובנה את כל הצפרדע הזאת.
We are